אני ממשיך את מה שיפעת מלאומיטק אמרה בצורה מאוד יפה, ואנחנו נמצאים בשבוע הפינטק בישראל. למי שלא שם לב, בנק לאומי פרסם דוח מאוד יפה על הפינטק בישראל והפינטק בעולם. ברקליז, האקסלרטור של ברקליז, שבוע שעבר סיים מחזור מאוד יפה בארץ של חברות פינטק. 8 מתוך 10 חברות נכנסו להטמעות בברקליז. יש פה אירועי פינטק בישראל. מחר ההשקה של דפלו, חממת פינטק גלובלית, של 4 בנקים גלובליים ו-KPMG ביחד. הרבה דברים קורים בישראל, הרבה מאוד דברים קורים בשנה האחרונה, ואני ככה רוצה לעלות איתכם רגע למעלה ולדבר על קצת על איך אנחנו מוצאים את עצמנו בתוך התעשייה הזאת. אז מדברים הרבה מאוד על הרחפנים, על השוק הרחפנים בארץ, שוק הרחפנים בעולם, הדרונס, מה שנקרא, חברה ישראלית בשם אירובוטיקס, שבוע שעבר, שפיתחה רחפן אוטומטי לחלוטין, לא מצריך אפילו שמישהו ישלוט בו, גייסה כסף בצורה מאוד יפה. בתחרות של לאומי טק וטקראנץ' זכתה גם חברה שמתעסקת בנושא הזה. מדברים על בועה, אבל העולם הזה של רחפנים שמביאים לך את המשלוח הביתה, ולא יודע אם שמעתם, השוק האמריקאי, השמיים האמריקאים מתחילים להיפתח גם לרחפנים מסחריים. זה משנה גם הרבה מאוד בעולם הפיננסי, כי תחשבו על רחפן של אמזון שמגיע אליכם הביתה ומגיע עם חבילה, מביא לכם עכשיו חבילה הביתה, ותוך כדי שהוא מביא את החבילה הוא גם מצלם את הרכב שלכם, רואה מה מצב הרכב, מסתכל על אור הפנים של, של אותו בן אדם שמקבל את החבילה ואוסף הרבה מאוד נתונים. אם הצבע של הדלת בכניסה, אם הוא תקין או לא תקין, אם יש אורות בבית, ועוד הרבה מאוד נתונים שנאספים תוך כדי שהרחפן מגיע ומביא משלוח הביתה. כמה זה יכול לעזור למודלים של סיכון אשראי, של דירוג אשראי, של חיתום בביטוח, לעולם השירות, לעולם השיווק. לכן הרחפנים מאוד משמעותיים בתעשייה הזאת, ואנחנו רואים איך העולם הפיננסי גם מסתכל על המהפכה הזאת. עולם הצ'טבוטס, אותם תוכנות, אותם תוכנות בעצם שמחליפות את האפליקציות, תוכנות שמאפשרות על ידי שימוש בבינה מלאכותית מאוד מתקדמת, ביג דאטה, כל המילים היפות האלה, מאפשרות לתקשר עם הלקוח בצורה קלה ופשוטה, דרך הפייסבוק מסנג'ר, דרך שיטות כאלה ואחרות, ובעצם מייצרות סוג של עוזר דיגיטלי אישי מותאם ללקוח בטקסט או אפילו בדיבור, בצורה קלה ופשוטה. אמריקן אקספרס הודיעה בסוף השבוע האחרון שהיא כבר משיקה כזה צ'טבוט, שבעצם במקום כל האפליקציות שמאפשרות, שדורשות שיהיה מקום בטלפון ולהוריד ולטפל ולעדכן כל הזמן, מאפשרות בעצם בצורה מאוד פשוטה ללקוח לתקשר, לקבל מידע, לקבל המלצות למסעדות, לבצע פעולות עם איזשהו עוזר דיגיטלי קל ונוח. כשאנחנו מסתכלים על אפליקציה כמו וויצ'אט, יש פה מישהו שלא מכיר את וויצ'אט? אז וויצ'אט יותר גדולה מוואטסאפ, כולנו פה בישראל זה וואטסאפ, אבל בעולם וויצ'אט היא אפליקציית הסושיאל מסנג'ינג, אפליקציית התקשורת הגדולה בעולם. בסין משתמשים בה מרבית האוכלוסייה, והיא בעצם מאפשרת בצורה מאוד פשוטה להפוך להיות סוג של בנק דיגיטלי. יש 10 מיליון עסקים קטנים שנמצאים בתוך האפליקציה הזאת, ומאפשרים ללקוחותיהם בצורה מאוד פשוטה לבצע גם פעולות מסחר, לקנות, למכור, לשלם, להלוות, כל מה שצריך. ובעצם בצורה קלה מאוד ונוחה מאוד, הלקוחות פועלים בתוך האפליקציה הזאת. בעצם היום וויצ'אט מעבירה בתוכה כספים יותר גדולים מכל כרטיסי האשראי והדביט בארצות הברית ביחד. ובעצם מאפשרת סוג של בנק דיגיטלי סגור ונוח פשוט, עם הרבה מאוד כלים ללקוחות, כולל גם את עולם הביטוח. מי שלא מכיר את שתי הפתרונות האלה, אז אפל הודיעה לפני שבועיים על אפליקציית הסירי, העוזרת הדיגיטלית שהייתה עד עכשיו מאוד בעייתית, שהיא פותחת אותה בעצם לכל השירותים, לכל האפליקציות בתוך אפל, וסירי, אותה עוזרת דיגיטלית שבקושי דיברה בעברית, תוכל להיות הרבה יותר מעודכנת, תכיר את כל המידע ללקוח בצורה מאוד פשוטה, ותייצר ערך ללקוח בצורה קלה ופשוטה בדיבור. המתנה הכי גדולה שהולכת כנראה להיות בקריסמס בארצות הברית, זה הדבר החמוד הזה של אמזון. אמזון גם להם יש עוזרת דיגיטלית שנקראת, מי שיודע? אלקסה, מצוין, ואלקסה בעצם נכנסה לתוך המכשיר החמוד הזה, הוא קטן מאוד, עולה משהו כמו $100, אתה שם אותו בחדר, הוא מקשיב כל הזמן לכל מה שקורה סביבך, ונותן לך תובנות, אתה יכול לדבר אליו, אתה יכול גם להתכתב איתו אפילו אם יש לך אפליקציה של זה, הוא בעצם עוד פעם סוג של עוזר דיגיטלי שמחבר בין העולם הפיזי לעולם הדיגיטלי ומייצר אופטימיזציה, עוזר ללקוח פשוט להתנהל בחיים שלו, לא רק מזג האוויר ואיך אני מגיע מאלף לבית, אלא גם שאלות מורכבות, במיוחד שגם קשורות לעולם הפיננסי, ואנחנו כבר רואים גופים פיננסיים בעולם נכנסו לזה. סיטי בנק אתמול בלילה הודיע שהוא גם מפתח אפליקציה
שמתחברת לאמזון, לאמזון אקו. יש כבר חברה ישראלית שכבר מפתחת את הנושא הזה בצורה מאוד משמעותית, והעולם הזה גדל ובעצם מייצר תפיסה הרבה יותר רחבה של הצרכים הפיננסיים שלנו אל מול כל השירותים שנמצאים סביבנו. צריך גם בסוף לזכור שפינטק לא הומצא לפני 3-4 שנים. גם החברות הגדולות ביותר בעולם, IBM, אורקל, הם גם חברות פינטק, ופינטק בסופו של דבר זה טכנולוגיה שעוזרת לנו כלקוחות להתנהל הרבה יותר נכון בחיים שלנו, לפשט את הדרך שבה אנחנו צורכים מידע, מאבדים מידע ומקבלים החלטות לאורך המידע. מקווה שאתם לא הולכים לאיבוד עם כל המסע בחלל. הרבה מאוד מדברים, וגם יפעת דיברה על הסיליקון ואלי איז קאמינג, אתם יודעים, קצת כמו משחקי הכס, למי שלא ראה את הפרק אתמול, שהיה מדהים, אבל... בלי ספוילרים, למי שלא ראה. אבל באמת הרבה מאוד דיברו על הפחד המאוד גדול, סיליקון ואלי איז קאמינג, הסטארט-אפים הולכים להרוג אותנו, ברקליז נורא פחד ואמר, death by a thousand cuts, ובעצם אמרו איך כל החברות פינטק האלה מתחרות, זה עמוד הכניסה של וולס פארגו, הבנק מהגדולים בארצות הברית, יש פה גם חברות ישראליות, איך כל החברות האלה הולכות להרוג את הבנקים ומה הולך להיות, ואנחנו רואים שממצב של פינטק 1.0, ממצב שבו חברות הפינטק פיתחו מוצרים משלימים לבנקים וככה קצת הסתכלו עליהם, קצת אפילו השקיעו בכמה מהחברות האלה, אנחנו מבינים שהעסק הזה הוא לא disruption, הוא enabler. רוב חברות הפינטק בעולם הן חברות שהרבה יותר מסתכלות על הגופים הפיננסיים כשותפים, כשותפים. גופים הפיננסיים בסופו של דבר מוכרים אמון, יש להם ערוצי הפצה, יש להם מותג מאוד חזק, יש להם טכנולוגיות שעברות שיפורים כל הזמן, ויש פה הזדמנות מדהימה לשיתופי פעולה. זה הפינטק 2.0. שיתופי הפעולה המדהימים שאנחנו רואים בין חברות פינטק לבין הגופים הפיננסיים. ושאנחנו מדברים על טבלת הערכים של מאסלו בעולם הדיגיטלי, אז טבלת הערכים של מאסלו בעולם הדיגיטלי באה ואומרת שקודם כל אנחנו רוצים שהשירות שהגוף הפיננסי ייתן ללקוחות שלו יהיה בטוח, יהיה מובטח, יהיה קל לביצוע, יהיה יותר פשוט מצורות אחרות, אבל הכי חשוב, יצפה את הצרכים של הלקוח ואפילו יבצע אותם עבורו. ובסופו של דבר, העולם הפיננסי, שהוא עדיין גוף מתווך בין הלקוח לבין הצרכים הפיננסיים שלו, צריך להיות כזה. צריך לעבוד בזמן אמת, צריך להיות מגניב, צריך לייצר ערך בכל מגע ללקוחות שלו, לעזור להם לקבל החלטות ואפילו להחליט עבורם בחיים הפיננסיים שלהם, וצריך להיות אמין. צריך להכיר את הצרכים של הלקוח בזמן אמת, צריך להבין את מה צפוי ללקוח, ולהיות צמוד אליו, לעזור לו בעולם הזה בצורה פשוטה, קלה ומהירה, לאו דווקא הכי זולה. הבנקאות הופכת בעצם להיות סוג של פלטפורמה. אם פעם העולם הפיננסי, לא רק הבנקאות, גם הביטוח וכרטיסי אשראי ובתי השקעות, אם פעם העולם הפיננסי היה גן סגור, הטכנולוגיות פותחו בתוך הבית, התשתיות היו סגורות לחלוטין, העולם הפיננסי מבין שעל מנת להתחבר לתעשייה המדהימה הזאת מבחוץ, לשירותים המדהימים האלה, על מנת לעמוד בצרכי הלקוח, על מנת לפתח ערוצי הפצה חדשים, מנועי הכנסה חדשים לחלוטין, מודלים עסקיים מעניינים, הבנקאות צריכה להיפתח. היא צריכה להשתמש בכלים תשתיתיים משמעותיים מאחורה, תשתיות ענן, תשתיות ביג דאטה משמעותיות בזמן אמת. היא צריכה לעבוד בזמן אמת, והיא צריכה לעבוד בתשתיות של API, שזה פרוטוקול שהוא סטנדרט בתעשייה, ומאפשר חיבורים פשוטים יותר ומהירים יותר בין היזמים פה שנמצאים בחדר לבין גופים פיננסיים. ובטח שבסופו של דבר צריך להסתכל על הלקוח, על צרכי הלקוח, ואיך הבנקאות יכולה לשפר, להועיל, להוזיל, ולגעת בכל הלקוחות, מבן אדם פרטי ועד עסק גדול. ובעצם אנחנו מדברים על תשתיות, כי כשאנחנו מדברים על תשתיות ליבה, אנחנו חייבים לעבור ממצב של תשתיות ספגטי ברוב הגופים הפיננסיים, לתשתיות שהן כמו לזניה, עם שכבות, קל להבין, קל לשלוט בהם, קל להתחבר אליהם, קל להבין כל שלב בתוך התהליך הזה, כי בסופו של דבר, התשתית הטכנולוגית היא אחד הגורמים המשמעותיים ביותר באסטרטגיה העסקית של, של גופים פיננסיים. כשאנחנו מדברים על מעבר מפינטק לפינטק 2.0, אנחנו מבינים שאותן חברות פינטק מגיעות עם שירותים מדהימים, הן זריזות, מהירות, הן לא נתונות לרגולציה עדיין, כמו שנאמר פה. יש להם טכנולוגיה מתקדמת, והן יודעות להתחבר עם גופים פיננסיים בצורה מהירה וטובה. כדי שזה יקרה, אנחנו חייבים לעבור לעולם של פינטגריישן, עולם שבו אנחנו לא עובדים בגלגלים מסובכים, בתהליכי פיתוח ווטרפול, אלא בתהליכים מהירים של אג'ייל, של דאב אופס.
תהליכים גם במודלים העסקיים, גם בתהליכי עבודה בתוך הארגונים הפיננסיים, גם בתשתיות הטכנולוגיות, בתפיסה מלמעלה כלפי מטה, שהרבה יותר מהירה. במקום לעבוד בסיילואים בתוך הארגון, במקום לעבוד בסיילואים בתוך הארגון הפיננסי, אנחנו חייבים לעבור לתהליכים שהם הרבה יותר מהירים, פשוטים, קצרים ונוחים, שמסתכלים על דוגמאות מהעולם, אנחנו רואים רק מהשנה האחרונה, הצלחות מדהימות, UBS, בנק שוויצרי גדול, שנכנס לשיתוף פעולה אמיתי בעולם, כמו שאמר הרגולטור פה לפניי, בעולם של ייעוץ השקעות דיגיטלי מהיר, ונותן שירות כזה ל-7,000 יועצי השקעות, ייעוץ שהוא מאוד מאוד מהיר. חברות מארצות הברית שמתחברות לתהליכי תשלומים הרבה יותר מהירים, סנטנדר, הבנק הגדול באירופה, שהתחבר לתשתית בלוקצ'יין, התשתית שמתחת, שבעצם התשתית של ריפל, שמאפשרת העברות כספים מהירות, ברקלי שעובד עם וייב הישראלית שתהיה פה היום על הבמה, סברבנק שעובד עם איתור הישראלית שנמצאת פה היום, ועוד ועוד דוגמאות בנושא הזה. גם בביטוח, בסופו של דבר שמסתכלים על ההכנסות בעולם, בגופים הפיננסיים, הביטוח הוא הכסף הגדול ובהחלט מגיע לתוך התעשייה הזאת בצורה משמעותית ונוחה. אנחנו מסתכלים על הצעת הערך, שרשרת הערך בביטוח, כל שרשרת הערך בביטוח היום היא שרשרת שבהחלט מסתכלת על פתרונות טכנולוגיים מהירים ופשוטים, מפיתוח מוצרים והפצה וחיתום וניהול תביעות וניהול השקעות וניהול סיכונים. אנחנו כבר רואים פה בישראל ונמצא פה ניסים מנקסט אינשורנס ולמונייד הישראלית ועוד חברות אינשורנס טק ישראליות שעושות פה עבודה מדהימה ומצליחות בתעשייה הזאת בחול. הרבעון ראשון 2016 היה רבעון מדהים גלובלית בעולם בהשקעות בפינטק, עוד שאנחנו טיפה רואים ירידה בהון סיכון באופן כללי בעולם, הפינטק מרים את הראש 39% בהשקעות ב-Q1 2016, לעומת הרבעון האחרון ב-2015, יש צמיחה משמעותית בעולם, התעשייה עדיין גדלה וצומחת בקצבים משמעותיים. וגם החברות בישראל, ונמצאים פה נציגים של החברות האלה בארץ, הייתה להם שנה מדהימה, גם גיוסים, גם שיתופי פעולה, חברות חדשות קמו, חיבורים מאוד יפים, פיתוחים חדשים, מוצרים חדשים, בהחלט שנה מאוד יפה. השקף המוכר של כרמל הון סיכון, ורן ואבי, תודה רבה על השקף. אנחנו רואים פה צמיחה מדהימה של כמות חברות בישראל. ישראל היא תעשיית הפינטק השלישית בגודלה בעולם בכמות החברות. אנחנו רואים התבגרות של תעשייה, כניסה לעולמות של מסחר וייעוץ, כניסה לעולמות של שימוש ביכולות בינה מלאכותית וביג דאטה, על מנת לשפר יכולות ניהול הסיכונים, חזרה בעצם לכור מחצבתם של הגופים הפיננסיים, ניהול סיכונים וחיתום, והתעשייה הזאת מתבגרת וצומחת בצורה משמעותית. לסיום, אנחנו באמת, אני חושב שהעוצמה שיש פה בחדר מסבירה את הכל, לעומת שנה שעברה. נתון אחד מעניין, KPMG אחת לשנה עושה מחקר על חברות 100 חברות הפינטק הטובות בעולם. השנה האחרונה ב-2015, 8 מתוכנן ישראליות, שזה מדהים. ואם פעם ב-2014 רק 3-4 חברות עבדו עם התעשייה הפיננסית, ב-2015 כבר 50 מתוך 100 חברות הפינטק הטובות בעולם עובדות בצורה משמעותית, בתהליכים מסודרים, בפינטגריישן, כמו שנאמר, בתעשייה הפיננסית. אני מאוד מודה לכולכם, אני מקווה שיהיה לנו פה כנס מעניין ומועיל. תודה רבה.